יש הגמרא אומרת שמי שזהיר בנר, אומר רש"י נר שבת ונר חנוכה, לצערי הרב בנר שבת עוד אין לו, יש רק נר חנוכה, שהוא הולך לכותל להדליק. אני זוכר גם שנה שעברה, אני זוכר שהוא רגיל ללכת לכותל להדליק. אז, אבל יש לו, הפוך, יש לו בן טוב. בן שייך סגן חתן התנ"ך ושומר תורה ומצוות, יש לו בת חרדית והנכדים שלו גם כן. צד, ילדים מתחנכים בחינוך תורני ממש. אז יש לו זכות בנים. אולי זה מגן עליו כבר, למה? הוא ראש הממשלה הראשון בהיסטוריה של היום ישראל, שהילדים שלו יותר טוב ממנו. לא מדבר על, יש לו עבר לא בסדר. אני לא יודע, לא מדבר על אבנר, שהוא חתן התנ"ך, והבת שלה החרדית. שהם סמל, אבל גם יש לו זכות אבות. אמרו לי שהוא מציצי הגר"א. סבא שלה היה רב חשוב, אבל יותר מזה, אמרו שהוא מציצי הגר"א. משפחת הגר"א, יש אנשים משפחת הגר"א, אמרו שגם הוא שייך למשפחה שלהם, משפחת הגר"א. אמרו לי שהוא יותר מזה, משפחת הגר"א, צאצאים משפחת הגר"א. יש לו זכות אבות וזכות בנים, עכשיו חסר לו זכות עצמו. השם יעזור לו, שיחזור בתשובה, יהיה לו גם זכות עצמו, אז באמת שיצליח.